סיפור יפהפה, סיפר מי שהיה מזכיר הממשלה, עוד לא קראו לזה הממשלה, מועצת העם הזמנית, ערב הכרזת המדינה. הכרזת המדינה הייתה, כידוע, ממש ערב יציאת הבריטים מן הארץ, זה היה אמור להיות בשבת, אבל הקדימו את זה ליום שישי, והכינו מהר את מגילת העצמאות, ובן גוריון תוכנן לקרוא אותה בפני מועצת העם, והנה היום הגדול, אחרי כמעט אלפיים שנה, העם היהודי מכריז מחדש על עצמאותו. אבל מזכיר המדינה, האדון שרף, היה שמו דומני, יושב ועושה את ההגעות האחרונות והתיקונים האחרונים במגילת העצמאות, ובינתיים כבר כל החשובים והחשובות מתאספים במוזיאון שם, בכנס של מועצת העם והכרזת המדינה, וכאשר הוא מסיים הוא יוצא לרחוב והרחובות ריקים, כולם דבוקים אל מקלטי הרדיו. הולכת לקרות הכרזה היסטורית. ואף אחד לא מסתובב ברחובות. ואז לפתע הוא רואה רכב, לא מונית, רכב, סתם נוסע ברחוב, הוא מסמן לו לעצור. הנהג עוצר, אומר לו, יש לי פה משהו דחוף ברמה הלאומית, מגילת העצמאות, תוכל להסיע אותי אל ה... אומר לו, בשמחה, ההוא נכנס לאוטו, מתיישב, והנהג נוהג ואומר, ואני רואה את הנהג נוהג, והוא נוהג על הפנים, עובר מסלולים, חותך פינות. בסוף אנחנו מגיעים בנס חיים ושלמים אל ה... אל המקום הנכון, וכשאני בא לצאת מהאוטו, אומר לי הנהג, תראה, אני, אני חייב להגיד לך, אני בחיים לא נהגתי. אין לי בכלל רישיון, אבל נורא רציתי לנהוג. אז ניצלתי את זה שכולם יושבים בבית ליד המקלטים, ויצאתי לסיבוב עם האוטו בעיר. וזה היה הטרמפ שהוביל את uh, מזכיר הממשלה לעתיד, אל uh, הקראת uh, הכרזת העצמאות. ואולי, אולי זה מאוד סימבולי, כי בדיוק כמו אותו נהג, גם אנחנו בפעם הראשונה למדנו לנהוג. התחלנו לנהוג לבד. עברנו ממהמשב האחורי, מהקרון אל הקטר, והתחלנו לנהוג. והנהיגה הזאת יש לה המון משמעות. אולי משמעות רוחנית מסוג אחר לגמרי. אמר פעם איש חרדי, איזשהו אתר אינטרנט, שהוא ניסה להסביר מדוע אולי לא כל כך ראוי לחגור את יום העצמאות, או למה דווקא את יום העצמאות? הוא אמר, וכי אתם חוגגים את יום רומל? אי hey, שם בתמוז, ביום שבו רומל נעצר בקרב אל אלאמן, ומונטגומרי והמחנה השמיני הצליחו לבלום אותו מלכבוש את הארץ, הצליחו למנוע את תוכנית מצדה, אותו תוכנית איומה של התבצרות בכרמל, קרב מצדה, כולנו יודעים איך הוא נגמר שם בהיסטוריה בשנת 73 לספירה. אז למה אנחנו חוגגים את יום רומל, שאל אותו אדם בחיוך? ואני חושב שאולי נכון גם לחגוג את יום רומל, אבל יום הכרזת המדינה הוא יום אחר לגמרי. זה היום שבו באמת למדנו לנהוג בפעם הראשונה, אבל לא סתם לנהוג, לנהוג בעוצמה. אחד מחברי מועצת העם דיבר על כך, שהיה ברור לכולם שאם הם טועים, ואם הכרזת המדינה שתגרום בוודאות לפלישת שבע צבאות ערב פה לארץ, אם היא תיכשל, כי, כי המדינונת הזאת, הקטנה שאך זה נולדה, תושמד תוך ימים ספורים. הוא אומר, היה ברור לכולנו שאנחנו הראשונים שאותנו יתלו פה בכיכר. אנחנו הראשונים. ובכל זאת, אחרי דיונים סוערים ורוב דחוק למדי, התקבלה ההחלטה המאוד אמיצה להכריז על המדינה. וההחלטה האמיצה הזאת היא, היא לא רק אומץ, יש בה גם סוד רוחני עמוק. הרמב"ם במורה נבוכים בחלק השני בפרקי הנבואה אומר שלפעמים רוח גבורה ששורה על אדם, זו בעצם רוח נבואה, זו רוח אלוהית. זו רוח השם שמופיעה לכל אורכו של ספר שופטים, וגם שמואל. ותצלח עליו רוח השם, ותהיה עליו רוח השם, ותאחל רוח השם לפעמו. רוח של גבורה. אדם מתקומם מהשפתות, מתגבר, מתעצם, ומחליט לקום בבוקר, להרגיש כי הוא עם, ולהתחיל ללכת. והרגשה הזאת היא, היא לא פשוטה. תזכרו את ההיסטוריה. כל העולם זוכר אותה. ביום שבו... יצאו אנשי המחתרות לאותה משימה מפורסמת בשמה ליל ההלקאות. כשהבריטים איימו להלקות לוחמי אצל או לחי או הגנה שיתפסו עם כרוזים, בעיקר צעירים שעוד אי אפשר לשפוט אותם ולענוש אותם, הודיעו אנשי האצל שהם ילכו חזרה, קצינים וסרג'נטים בריטים. ואכן לאחר שהולקו שני נערים, האצל אסף ממועדוני קצינים, קצינים וסרג'נטים בריטים. לקח אותם לגנים ציבוריים, הפשיל את מכנסיהם ממחילה והילקה אותם. למחרת בכל העולם התפרסמה קריקטורה שבה רואים חייל בריטי ענק עם רובה מחודן ועם הקסדה ומכסה את אחוריו. וכשאתה שואל את עצמך, הרי באותם ימים פגעו בבריטים בקפריסין, בקניה, איפה או לא? בחצי עולם האימפריה מתפוררת. למה דווקא? שני סרג'נטים וקצין שהוכרו פה בישראל הופכים להיות סיפור עולמי, קריקטורה שבכל עיתוני העולם כמעט, אולי חוץ מבריטניה כמובן. והתשובה היא נורא פשוטה, כי אצל כולם זה נורמלי. אנחנו, אלפיים שנה, כשקיבלנו סטירה, הגשנו את הלחי השנייה. בפעם הראשונה קמנו על הרגליים ואמרנו, עד כאן! זהו, יהודים הם לא הפקר, ועם ישראל יקום מחדש על רגליו, יקום לתחייה. ויגן על עצמו, זה קרה כאן, בימים ההם, ובעיקר ביום הזה, יום העצמאות שבו הודענו לכל העולם שאנחנו לא מפחדים, אנחנו, אנחנו בעצם מאוד מפחדים, אבל אנחנו מתגברים ומכריזים עצמאות ויוצאים לחיים חדשים. עם נולד. חג שמח.